תורידי את זה. זאת לא הדרך הנכונה. אני אוהבת אותך, יון. תמיד אהבתי אותך. אני לא יכולה להיות ידידה שלך יותר. כן, מה אתם רוצים? להגיד שמאיה חוזרת לסדרה. רק מקווה שאלינור לא תיקח את זה קשה. לא באמת חשבת שתקבלי את התפקיד. אני לא ביקשתי בכלל, זה מני הציע לי. זה היה רק כדי להחזיר אותי. אנחנו פשוט רוצים בבקשה שתשאיר לנו את התפאורה של חצויה ואת כל השיניים של הערפדים בשביל הפתיחה של המועדון שלנו. אמרתי לך שהוא לא ייתן לנו. אתה לא מכיר את הפתגם הזה, מתנות לא מקבלים, מתנות לוקחים בכוח? עשיתי כמה טלפונים לחברים שלי בתעשייה והבנתי בחדרי חדרים שחתמת חוזה דוגמנות לקטלוג של בגדי ים. לא, אני לא חתמתי על שום חוזה. יכול להיות שמושיק מתמרן אותך? מי את חושבת שהרג אותה? יש לי חשד מהיום הראשון של החקירה. אני חייבת שתעזרי לי להשאיר את שאול בתמונה. אני רוצה לעשות טקס. איזה טקס? טקס גירוש של הדבר הזה. אבל אנחנו לא יודעים לעשות דברים כאלה. אז נמצא את מי שכן. תקשיבו, אני לא יודע איך עושים את זה. כל פעם שהייתה מתחילה עם זה, אני הייתי הולך. אבל אני אומרת לך שאני סובלת ואני צריכה עזרה. אתה לא תעזור לי? שמחתי עלייך, אלמה. נתתי לך לעבוד בבר שלי, ואת נעלמת לי לפני הפתיחה. זה פוגע, זה מזלזל, ואפילו גורם לי לרצות שלא תהיי פה יותר. אבי, אני מצטערת. אני יודעת שזה חשוב לך, פשוט קפצו כמה דברים מאוד דחופים לפני, ואם אתה רק תהיה מוכן להקשיב... זה לא מעניין אותי וגם אין לי זמן לזה. אני דורש ממך להגיע לבר יום-יום, לא אכפת לי מה יש לך לעשות. קוראים לזה עבודה, אלמה. אני יודעת שהפתיחה מוציאה אותך מדעתך, ותאמין לי, הכל יהיה בסדר. אין דבר יותר מעצבן מזה שאומרים לך שהכל יהיה בסדר, ששום דבר לא בסדר. ומה זה העגלה הזאת? יכולה להסביר לי? רצית שאני נקיה את הבר, לא? אז זה מה שעשיתי, פשוט לא היה מקום במחסן לכל הדברים האלה. ביקשתי את זה ממך מזמן, למה לא זרקת את זה? אני חשבתי, אולי אפשר להשתמש בחלק מהדברים לעיצוב. אני לא חושב. שעת המכונה. כל השעה נהיה כמו זבל. מה זה, עידן פה? חשבתי שהוא הלך הביתה. זה לא אמיתי, נכון? אני לא רואה טוב. נכון, אלמה? אני לא מאמין, אני מבקש ממך לנקות את הבר ואת פותחת לי בו בית תמחוי, נו באמת, אלמה. מה? למה את מגנה עליו? מה את יודעת עליו בכלל? אני יודעת שאני יכולה לסמוך עליו. למה? כי הוא נראה מסכן? הוא לא מסכן, ולידיעתך הוא בכלל לא ביקש לבוא לפה. אני הייתי צריכה לשכנע אותו. אל תכעס על האחות שלך, טוב? אני בין כה וכה תכף הולך. שאול, אני מבקשת ממך שלא תלך. אתה לפעמים כל כך צר אופקים וכל כך מגעיל שאני אפילו לא מאמינה שאתה אח שלי. שלום לכם. אני מגעיל וצר אופקים. שאול, חכה רגע. זה עדיף בענק לתסביך אב שלך, בסדר? אין לי שום תסביך אב. אם כבר לך, יש תסביך חוסר אב.
תשחקי אותה, את מגנה עליו רק כי הוא היה יכול להיות אבא שלנו. תתגברי על זה. טוב, אלמה? זה שאתה מדחיק משהו, לא אומר שהתגברת עליו. אני צריך ללכת. מה קרה? מתחילים לדבר על דברים שקצת מכאיבים לך, אז אתה נעלם? כן, אלמה. כשאני חוזר, אני לא רוצה לראות אותה פה. אז זאת הסיבה שאת ממשיכה למרות שזה כל כך מסוכן. אבא שלך. תודה שבאת. וואו. וואו. אז ככה נראית סדירה של כוכב, אה? לא היית פה אף פעם? לא. אז למה באת עכשיו? אני סקרן לדעת מה מקרה החירום שבגללו זכיתי להזמנה אישית מכבודו. רציתי לדעת מה רובי ועמית רצו ממך עם באולפנים. הייתי שאתם מדברים ואז שהתפרצת. מה, אתה עוקב אחריי? אני לא עוקב אחריך. אני עוקב אחריה. אני דואג לה לעמית. הם רצו שאני אעזור להם במשהו, ואני לא יכולתי, זה הכל. ומה? זה משנה? זה מאוד משנה לי. תגיד, מה קורה היום? הכל בסדר? אני חייב לדעת. הם רוצים לשחזר, זה טקס שגבי הייתה עושה. זהו, הם שאלו אותי אם אני יכול לעזור להם, חשבו שאולי אני זוכר איך היא הייתה עושה את זה. אבל אין לי מושג, ואני גם ממש לא רוצה להיכנס לעולם הזה. זהו. תדעי, אני חושב שכדאי שתעשה את הטקס הזה. שמעת מה אמרתי לך? אני לא רוצה להיכנס לעולם הזה. אני אגיד לך איך לעשות את הטקס. אני הייתי באחד כזה, אני זוכר. נו, אז אם אתה יודע למה אתה לא עוזר להם? כי רובי לא ייתן לי. מפחד שההשפעה שלי על עמית חזקה מדי. תשמע, אני תשחרר אותי מזה. אוקיי? זה בא לי ממש לא טוב. תבקש ממאיה, תבקש מאגם. לא חסרים אנשים שיעשו הכל בשבילך, תאמין לי. גם אם זה יעזור לנו לגלות מה קרה לגבי? סורי על האיחור. הייתי צריכה לעשות משהו. בסדר, שמתי את האוטו בחניית נכים, יש לנו את כל הזמן שבעולם. רק תזכיר לי לצלוע בדרך לאוטו. עכשיו תגידי לי מ-1 עד 10 כמה את אוהבת אותי. 10, למה? הצלחתי סוף סוף להוציא אותך מהסדרה הזויה הזאת. די, איך עשית את זה? עשיתי. לא רק זה, גם שכנעתי את החברה של הקמפיין בכל זאת לקחת אותך, למרות שהם כבר סגרו מישהי. וואלה. מכירה אותי שאני ננעל. אני מסוגל להפוך את התעשייה ולהצניח אותך בדיוק במקום הנכון. כן, אין עליך. טוב שנקרא למלצר? שנייה, גם לי יש הפתעה בשבילך. איתן, אתה בטוח שאנחנו עושים את זה? זאת גניבה. כן, תפסיק, אל תהיה ילד. גם ככה אנחנו קוראים סדים שכבר פרקו כבר. זאת לא גניבה, זאת השאלה. כן, אבל מי יהרוג אותנו אצלו? לא, זה לא. יש לנו זכות על תפורה הזאת בדיוק כמו לא. וחוץ מזה הוא לא אמר לנו לא. כן, הוא אמר לנו לא. לא יודע, אני לא הבנתי את זה. אתה אמרת את זה? טוב, הוא לא אמר לו בצורה מפורשת. יאללה, בוא נעשה את זה כבר. ניכנס אליה. נו. מה? מתכוונת למתוח אותי עוד הרבה זמן? אתה לא רוצה לנחש מה זה? כן, יש לי תחושה שכבר ראיתי הכל. אני בספק. מה? מה זה? קעקוע, אתה אוהב? לא יכול לעשות דבר כזה, אנחנו שותפים בגוף הזה. אין לי שותפים בגוף, למה לא אמרת שחתמת בשמי על החוזה? טכנית את חתם. תגידי, את מבינה בכלל מה עשית? חותם מאחורי הגב שלי, משקר לי בפנים, ואני זאת שהורסת הכל? אגם, זה ברור לך שזה נגמר, כאילו, זה הסוף בינינו. מה אתה אומר? וכדאי שתמהר לאוטו שלך, כי מישהו יתקשר ויתלונן שאתה חונה בחניית נכים ועכשיו גוררים לך את האוטו. אבל זה דווקא לטובתך, כי מישהו גם פינצ'ר לך את הגלגלים. בחור, עזוב את האוטו!
ידידיה, מה אתה עושה פה? אני חשבתי על מה שדיברנו היום. ואולי אני אעזור לך. באמת? מה קרה? רובי דיבר איתך? רובי? לא. יון דיבר איתי. יון? אבל מאיפה יודע בכלל שדיברנו איתך? לא יודע, זה מה שחשוב עכשיו. מה שחשוב זה שהוא אמר שאם אני אעזור לכם עם הטקס הזה, אז אולי זה יעזור לנו לדעת מה קרה לגבי. אבל אמרת שאתה לא יודע לעשות את זה. אני לא. הוא כתב לי כאן מה לעשות. פשוט לא מאמין שאני משתף עם זה פעולה. אני שמחה שאתה כאן, ידידיה, אבל תעשה לי טובה, אל תגיד לרובי על הקטע. בסדר. הבנתי כבר שהן לא בדיוק החברות הכי טובות. בכל מקרה הוא לא כאן עכשיו, נכון? אז בואי נתחיל עם זה ונגמור עם זה. לא, אני רוצה לחכות לרובי. הוא חלק מזה, ואני לא רוצה לעשות את זה בלעדיו. אתה מוכן בבקשה לעזור לי? וואו, זה ייראה מדהים. דן, תפסיק לעוף על עצמך ותתחיל לעזור לי. אין לך נחת, אבי. זאת הבעיה שלך. מה זה? אין לי מושג. מה זה? לא יודע, בוא נראה. יואו, אתם כאלה צבועים אלוהים. מני, מה אתה עושה לנו? התקף לב. איך אתה חושב אני ארגיש שאני אבוא בבוקר וראה שאין תפאורה? לא חשבנו שאתה בא לאולפן הזה בבוקר, כי אתם צמים מחר באולפן השני. מה זה משנה איזה אולפנים? מטומטמים, זה עדיין התפאורה שלי ואני אמרתי לכם לא. לא הבנו שזה לא. לא הבנו. תגיד תודה שהמאבטחים של המקום לא ירו בכם. מי זה שם? מני? סלחי לי, גברתי. מי אתה? מה אתה עושה פה? שריפה בבניין, אנחנו מפנים את כולם עד שנמצא את מוקד האש. אז שנייה רגע, אני צריכה לאסוף את כל הדברים שלי. אין לנו זמן לזה, אני מצטער. אני מאוד מצטערת, אני שוטרת ואני בתפקיד ואני צריכה לקחת את הדברים שלי, זה המשרד שלי. המשטרה סוחרת משרדים לשוטרים? מתי לכבאים יש כל כך הרבה שאלות? טוב, תקשיבי לי, גברתי. מעלתי מי את ומה, את מבחינתי גם תהיי ראש הממשלה. יש לי פקודה ברורה להוציא את כולם ואת באה איתי עכשיו. שנייה רגע, ותאמיני לי שזה לטובתך. אין לנו זמן. מני! חשבתי שהוא פורץ. אז מה? בגלל זה הורים? מה הוא היה גונב? תלבושות? תפאורה? זה נפלט לי. אני חושב שהוא מת. מה? לא, תבדוק שוב. אין לו דופק! נו, אמרתי לך שזאת טעות, תראה מה עשינו, עידן. אנחנו עשינו, זה הוא זה שירה. טוב, אני מתקשר למשטרה עכשיו. לא מודיעים על זה לאף אחד. מה? מה, השתגעת לגמרי? חייבים להתקשר משטרה. חייבים להיפטר מהגופה. אני לא מוכן ללכת לכלא בגללכם, גם ככה אני שונא אתכם. זה לא נורמלי. מה אתה עושה? סוגר קצוות. מה? מה זה קשור? מי ראשון? הוא. אנדנדין, סוף הלקטים. בבקשה, בן אדם, אני צעיר, אני רוצה לחיות, אני לא רוצה למות. שתוק. יש לי בטוח שזה תלך, זה הדבר הכי טוב שלי. גם אתה שלי. מאיה, תקשיבי, אני החלטתי שלא מתאים לי שתגורי פה יותר. סליחה? אני לא מוכנה לגור איתך יותר. יותר נכון, אני לא רוצה. טוב, את יכולה לעזוב. יש לך גם צד קומי, מגניב. אני רוצה שתצאי מפה עד היום. תתחילי להרוס. מתוקה שלי, אני חתמתי על חוזה בדיוק כמוך ואני משלמת כמוך. זה לא עובד ככה. אני הייתי ראשונה ואת חתמת מולי. את הולכת הביתה, או יותר נכון לרחוב. למה? מתי הופכת להיות כזאת רעה? הייתה לי מורה פרטית מצוינת, אולי את מכירה אותה? אני לא מבינה מה את רוצה ממני. את זאת שבגדת באמון שלי, את זאת שניסית לקחת לי את התפקיד, ואת זאת שלא מוכנה לגור איתי. אני לא התכוונתי לקחת לך את התפקיד. מני הציל לי אותו. את יכולת לסרב. זה לא מה שהמורה שלי לימדה אותי. לא, אני לימדתי אותך לתמוך אחת בשנייה ולעשות בדיוק... מה שאת אומרת. סורי מאיה, נמאס לי לנסות לרקוד לפי החליל של כולם. זאת הדירה שלי, החלטה שלי. קחי את הדברים שלך ותצאי מפה. לפי מה שאני שמעתי, את צריכה להיות רגילה לזה שמעיפים אותך מדירות.
חושב שאנחנו בגן עדן או בגיהנום? אין לי שמץ. אם הוא פה, אז זה בטח לא סימן טוב. נראה לי שלמדתם את הלקח. זה היה טוב, זה היה טוב. מה אתה... אבל... מני, אתה... אתה מה? אתם לא מכירים אותו? מאיר? מי? מאיר! איש הפעלולים שלנו. מטומטמים, אם הייתם פחות תקועים בתחת של עצמכם, הייתם מכירים את האנשים שעובדים איתכם. אבל החלק שאני שונא אתכם זה נכון לגמרי. עכשיו יאללה, עופו לי מהעיניים. עופו לי מהעיניים. שכחתם את התפאורה. בואי, תיכנסי. אני מצטערת. על מה? זה שאני נופלת עליך ככה, פשוט באמת לא היה לי לאן ללכת. לא נופלת. מה קרה? הרומן שלי ושל אלינור נגמר בגלל כל הסיפור עם התפקיד. נכנסתי לאוטו ופתאום הבנתי שאין לי לאן לנסוע. אז עשית בשכל שבאת אליי. אני מבטיחה שזה לא יהיה להרבה זמן. אוקיי, יום-יומיים עד שאני מתאפסת על דירה משלי. מה, זה בסדר, את יכולה להישאר כאן כמה שאת רוצה. פשוט חשבתי שאחרי מה שאמרתי לך אז זה יהיה קצת מביך. אולי? אבל זאת הדרך להתמודד עם זה. לא לברוח. פשוט לראות איך אנחנו עוברים בתוך זה. מה? וואו, כאילו, לא יודעת, אני תמיד חשבתי שאני הבוגרת בינינו ואתה הילד הקטן. טוב, עמית, אם את באמת רוצה שאני אעזור לך, בואי נתחיל עם זה עכשיו. ידידי, אני לא עושה את זה בלי רובי. הודעת לו שאני פה? הוא לא זמין. לא, יופי, אז מי שלא זמין, אוכל אותה, קדימה. ידידי, אני לא עושה את זה בלעדיו. מה נהיית כל כך תלויה בו פתאום? מה, הוא המשיח? הוא הבן זוג שלי, ואני לא רוצה לעשות דברים מאחורי הגב שלו. מה לא מובן בזה? בסדר, אז את לא עשית כלום, אוקיי? זה הכל אני עשיתי. אני התחלתי, ואת יכולה להאשים אותי אחר כך. במילא אתה לא יכול לעשות את זה אם אני לא משתפת אותך פעולה. עמית, נשמה, הוא כתב לי כאן במפורש שזה צריך להיות אחד על אחד, כן? הנרדף והמגרש, זהו, לא צריך עוד מישהו במסיבה הזאת, אוקיי? עכשיו בואי תעזרי לי עם השטיח. תחזיקי פינה. יפה. שימי לב. תעמדי במרכז. כל קולות השאול הקשיבו. ממרום החיים היינו. השמיעו קול. תנו צרחה למשמע שער המוות נפתח. עמית, מה את עושה? ומקרבו יעלה ויבוא ויראה את עצמו על פני החיים. מה קורה פה?